נפתח, פנים מול חומת מרגע. שימו לב, כל בן אדם שני עושה שתי צעדים אחורה. אדום השני וכל השאר לכיוון. שתי שורות. אח שלי. תנסו כולם למצב גוף. למקם את הנשק במקום הנכון. מתחת לעין, לעמוד יציב, לנהל אל הנשק, לתפוס כוונת. אוקיי, אתה לא מבין. אתה צריכה להיות. אוקיי? קצת אחרי שקע, כתף פנימה, אחרת אתם לא מסוגלים לנעול אותו. נברח לך בירך. חבר'ה, אם הכת לא תהיה ממוקמת אצלכם משקע הכתף ומרכזה, אתם לא תוכלו לנעול את הנשק. לא תוכלו לנעול את הנשק, תקרו שני דברים. או שתפתחו את המרפק בירי, כן, זה דבר שלילי. או שכת יברח לכם ולא תוכלו לבצע ירי בירי. אוקיי? נוקם את הנשק נכון. יופי, נחזור. ניסה למצב עם דריכה. כן, לא לשכוח לפתוח נצרה כמובן. איקון. מתי נצרה נפתחת בחייט? אצבע בת חמש. עוזר נוצר, לא לשכוח. עוזר. לא לשכוח נצירה, לא לשכוח מבט בנשק. שלך נסגר לך קו. מתחילים בירי מהמקום.